שלום, שמי ירדן ארדי, בעלים ומייסד של החברה להפקת אירועים YN Productions. בעל ניסיון עשיר בתחום הפקת אירועים מזה 7 שנים. אני מאמין ביחס אישי גלוי ופתוח, בדיאלוג עם הלקוח, ורואה בשביעות רצונו כיעד מרכזי בכל אירוע. YN Productions קמה מתוך צורך לתת מענה לכל הלקוחות הפוטנציאליים המעוניינים ליצור אירוע מושלם, קטן כגדול, תוך כדי התאמת האירוע עצמו לצורך ולתקציב אותו הלקוח מתכנן לעצמו. חזון החברה, יצירת סטנדרט חדש בתחום הפקות אירועים. בין מטרות החברה, אנו דואגים להתנהלות האירוע מתחילתו ועד סופו. אנו משרים ביטחון ואמינות לכל לקוחותינו. אנו מאמינים בחדשנות והתחדשות בתחום. אנו יודעים עד כמה חשוב לקרוא נכון את קהל לקוחותינו. אני כאן בכדי לחלוק את הידע והניסיון שלי בתחום על מנת ליצור לכם אירוע בלתי נשכח. בנוסף, קיבצתי סביבי את האנשים איתם בחרתי לצעוד את המסע שלי לעבר ההצלחה. אנחנו ב-YN Productions מאמינים שההצלחה של האירוע שלכם היא הצלחה אישית שלנו, שלכם ובשבילכם, ירדן וכל הצוות. זכרו, הדרך לאירוע מושלם מתחילה כאן.